ועכשיו אני מבקש לפנות אל הרב דניאל עשור. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. איך אני מגדיר אותך לצורך השאלות שאני שואל אותך בענייני נצרות? כומר לשעבר, איך אני בדיוק קורא לך? הגדרה יותר נכונה, מיסיונר לשעבר. מיסיונר בהווה. אתה גם בקיא מאוד בכל העניינים והטקסים של הנצרות. אולי תסביר לנו פעם אחת מה זה מיסה. אני שומע הרבה שהוא יערוך מיסה כאן, וזה נשמע כזה משהו ששרים וכזה כיפי כזה. מה זה מיסה? מה הוא עושה שם? והאם זה באמת נקרא עבודה זרה לכל הדעות? דבר ראשון, מיסה זהו טקס שמשחזר את הסעודה האחרונה של אותו, האיש. כן. התכלית שלה היא לסלק את כל מי שהוא זר לקבוצה. וכמו יהודה איש קריות במקרה הזה, ולגבש קבוצה שתאמין באותו האיש ובאלוהותו. אני לא רוצה להכניס אותך לכל הניואנסים הקטנים בטקס, אבל זה טקס שיש בו מיסטיקה ויש בו ממש שחזור של כל הסעודה האחרונה בליל הסדר לשיטתם, כאשר הם ממש ממש מאמינים שהיין הופך להיות דמו של אותו האיש בפיהם, ושהלחם הופך להיות או המצה, בשר של אותו האיש בפיהם, והוא מהווה את קורבן הפסח, וזה טקס אלילי פגני. אני גם הייתי מעורר אם זה קניבלי או לא, אבל לא משנה, לפי אמונתם. אבל זה חילול השם מבחינתנו, כי זה דרך עבודתה. אני לא מבין בכלל איך בכלל מתעוררת שאלה אם מישהו זה עבודה זרה או לא. לא, אנחנו לא יודעים מה זה, זה בא מזה, הרב עשור, זה בא מבורות, כי אנחנו לא מכירים את זה. אבל אני רוצה לשאול, למשל, יש בתוך המיסה גם קטע של קריאה, יש את החוויה לסמל, לצלם, למשהו? יש שם גם איקונות וגם איש את החוויה, וזה טקס תפילה, ולכל אחד יש את צלבו על צברו, גם אם הם לא מכניסים לשם איזשהו צלב ענק, זה בכלל לא משנה. כשהם מצטלבים, הם מצטלבים בוקר ערב, זה בעצם אותם, בעיקר אם הם נוצרים קתולים, אז הם בעצם, אותו צלב זה לא צלב שהוא לנוי, הוא עשוי ל... הוא בעצם נאבד, כן. אז אתה שואל אם הם נכנסים גם לקבר דוד בעצמו עם אותם צלבים, עודים על הצוואר, בהחלט כן. זו גם בעיה להתפלל אפילו לפעמים בקבר דוד, כשאתה רואה מישהו מצטלב לפניך על הציון ומכניס את העבודה זרה שלו, שזה בפירוש עבודה זרה, מכיוון שהוא קתולי והוא כן עובד את זה, והוא נכנס עם הסמלים האלה שהם לא רק סמלים. אני חושב שזה בגדר חילול השם. אלו מעבר לכך שזה בהחלט בהחלט עבודה זרה. ובכלל, אני חושב שאם שואלים אם זה טקס שבו משחזרים את הסעודה האחרונה, אז אולי זה טקס אכילה או משהו שמשחזר את ליל הסדר, לא. זה דרך עבודתה. אגב, אני רק רוצה שהמאזינים יבינו יותר טוב, ואני רוצה לחדד את זה. שימו לב, הם מאמינים שאותו האיש הוא קורבן פסח בעצמו. עבורנו קורבן פסח זה האלוהים של מצרים, האלילים של מצרים, והם, לפעמים אנשים מקבלים גם הקרן לידידות או מכל מיני מקורות, שהמטרה שלהם בעצם אחרי שניקינו את כל הפסח וניקינו מחמץ אפילו במשהו, להניח לנו על השולחן יין בדעת ומצה בדעת והכל בדעת, אבל זה הכל דמים בדמים נגעו, כספי כנסייה שנתרמו בטקס כנסייתי כדי להעלות על שולחננו את הקורבן שלהם, שהוא אלילי מצרים בעצם. כי נצרות במצרים מבחינתנו זה אותו דבר. משם יצאנו, אנחנו לא רוצים להיכנס לשם. זאת אומרת, אתה אומר שיש להם פה גם איזושהי נקודה שאני אמרת בהתחלה ואני רוצה להתייחס אליה. הם בעצם מגבשים לעצמם טקס עם קבוצה, שמי שלא מחובר לקבוצה אז יש עניין לסלק אותו מדרכם. ברור, כי אנחנו רוצים להתגבש סביב, כאילו הם, לא אנחנו חסיכים להשם שמור, הקבוצה רוצה להתגבש סביב אותו האיש כאלוה. הם לא מאמינים בו כמשיח. זה אלוהות שהיא התגלמה בבשר. לכן התפיסה הנוצרית היא אלילית, היא פגנית. גם תפילה לו, זה תפילה לצלם, זה תפילה לעבודה זרה. זה תפילה שהיא עבודה זרה. זה לא, הנצרות ככלל, גם אפילו נצרות פרוטסטנטית שאין בה איקונות ואין בה צלבים, אבל לא, הם לא עובדים ומשתחווים בפסלים, עושים להם טריגורט או יוגורט, כמו שעושים
בכמה כנסיות קתוליות באירופה ובארצות הברית. הכל פנים, הם גם כן עובדי לילים, עובדי עבודה זרה, כי הפרינציפ, העיקרון, הוא התגלמות האלוהות בבשר, וצלם ותמונה ודמות. ודמות זכר. והיין זה הדם שלו, והמצה זה הבשר שלו. בדיוק. עכשיו, אני, מה שאני רוצה לומר, אני רוצה להתייחס, ואני רוצה לומר שבוודאי ובוודאי לכל מי שמבין עניין, אז הקומה השנייה שם, היא לא... היא נבנתה לפני כ-800 שנה. כל המאורע הזה התרחש לפני 2000 שנה, אין שום שייכות, הם התחילו רק לחבור לזה במאה ה-12. יש לזה עדויות, אין להם מסורת שזה שם, זה ברור. הם, כשהם טוענים כלפינו שאולי זה לא, ואני אומר, חס וחלילה למי שטוען כך, אוי ואבוי, אם מסתכלים על מה שאומרים גדולי ישראל כמו המהר"ל דיסקין, שכל מי שאומר כזה דבר, אז הוא בעצם גס רוח ומונע טובה מבעלה ודברים חמורים שהוא אומר עליו. אבל כל פנים, גם אם לא יצויר שמישהו מתייחס לזה כאל לא מקום הציון של דוד המלך, הרי מדובר פה על כנסייה מעל בית כנסת. וגם אם הוא גם יהודי שלא מאמין ששם זה עיר דוד, או בגלל שהוא מאמין יותר לפרויקטים הממומנים של גורמי חוץ שרוצים להסיד את עם ישראל, לחשוב שעיר דוד נמצאת למטה, לא יודע מה, במקום... ולעשות מניפולציות או להנדס אותנו. על כל פנים, יש לנו מסורת, ואם המסורת לא מעניינת אותו, אז אפשר לו גם לומר שזה לא המקום של הקבר של הסעודה האחרונה, וצריך לכבד עדיין את העובדה שזה כנסייה מעל בית כנסת. ואנחנו לא מתפשרים על מיסה אחת או שתי מיסות, או אנחנו צריכים, זה חילול השם, וזה לא ייתכן שטקס של עבודה זרה יהיה מעל קברו של אדוננו, דוד, מלכנו, מלך ישראל, שזה פשוט חילול השם, שיש פה שתיקה, או יש פה, כמובן לא מצד העם, אלא מצד ממשלה, גורמים מהממשלה שמוכנים להתדיין על נכסי היסטוריה ונכסי תרבות ונכסי דת שאין להם, אין להם ערך. אין כאן שתיקה, הפוך, הם נתנו כאן עדכון לישיבת התפוצות ולכל הגורמים, מתי הוא מגיע וכמה זמן הוא יהיה ומה הוא יעשה. אולי עשו כאן הפוך על הפוך, שבמקום... להעביר את המתחם לרשות הוותיקן כמו שהיה מדובר, אז הם קצת צמצמו את זה רק למיסה אחת וזהו. אבל לפי מה שאתה אומר, זה בלתי אפשרי לחלוטין. נכון, לא כך ולא אחרת. אני רק רוצה אולי לחדד ברשותך בנקודה אחת ולומר לך, איך נחפשו עשר נבעו מצפונה? זה אומר הנביא על עשר. אנחנו צריכים לדעת שעשר הוא דו פרצופי, ואין תוכו כברו. ונכון שהוא מפריס פרסה, וזה סימני תארה חיצוניים, אולי הוא נותן פרוסה, אבל הוא לא מעלה גירה ואין תוכו כברו. מצד אחד, הוותיקן משפיע על האיחוד האירופאי לנהל פה מערכה שלמה נגד הציבור החרדי בישראל. וכל הגזרות שאתה רואה וכל הבאגים שנכנסים לך פה כהדרת נשים והקרן החדשה לישראל, זה הכל מגיע מאיפה מהאיחוד האירופאי שהוא מושפע לחלוטין מהוותיקן, מהמדיניות של הוותיקן. מצד אחד מנהלים נגד הדת היהודית מלחמה תרבותית, ויוצאים באיגוף אנכי כדי להשליט את הדת. הנוצרית בהדרגתיות, הדו פרצופיות פה היא מאידך, כן, זה מה שהם מנסים לעשות עם פנים שוחקות וקשרים דיפלומטיים. הרבה כסף והרבה רפורמים שעוזרים להם והרבה חדירה לכל המערכות כאן ולקנות את המדינה ואת הממשל בכסף. נכון, עכשיו פה בתוכנו אני נשאל את השאלה, אם יש יהודי שיש לו לב יהודי והוא נמצא בפוליטיקה הישראלית והוא משתף פעולה עם אותם גורמים, אז השאלה היא האם הם בכלל איתנו? הם שותפים לחזון היהודי ולתורת ישראל ולחזון של התנך, או שהם חלילה שייכים איזה חזון אחר, חדש, כלל עולמי, אבל לא חזון שהעם היהודי שותף בו. ואני אומר, 55% מכלל השטחים של הר ציון כבר נמצאים בידי 5 כנסיות. נכון שלא כולם שייכים לוותיקן, אבל זה 5 כנסיות נוצריות. אם אנחנו בעלי הבתים, אז לא נותנים לאורח יותר מאשר, וגם אם זוכרים מי הוא האורח ואיך הוא ירח אותנו במשך שנות 2000, אז לפחות כשמקימים מדינה שהמטרה שלה היא להקים בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל כדי לגונן ולתת מקלט משואת אירופה, אז לפחות פה
אני חושב שהבעלי הבתים צריכים להיות אומנם אדיבים, אבל לא כאלה אדיבים על חשבון הזהות שלהם, על חשבון הדת שלהם, על חשבון האמונה שלהם, ואני חושב שיש פה איזו חוצפה או בגידה נוראה בעם ישראל. הרב דניאל אסור, אני מאוד מודה לך שדיברת איתנו. אנחנו רציתי לדבר פה על הסרטון שהופץ עם שני בחורים שעלו שם לכיוון החדר, אבל אני רואה שלא רוצים לדבר על זה, אז אני אולי גם לא אעלה את זה עכשיו, אבל יש שם בוודאי בעיה. מה שאני חוזר ומדגיש, שעל כל הציבור היהודי לנהוג בצורה הכי מכובדת והכי יפה, לא לגרום חס ושלום לשום פרובוקציה שתשודר על מסכים למיליארדים של גויים בעולם, למחות בדרך התורה, בדרך הקדושה, כמו שאמר רב גולדשטיין, להגיע שער יפו, מצד ימין על הדשא, יהיו שם רבנים, זמרים, להתפלל, השם יעזור שהוא לא יגיע לכאן בכלל. אם אפשר ברשותך, כן, כן. רק להוסיף עוד במשפט אחד. אני שמעתי, ישנם שמועות, אני לא בטוח שזה נכון, אבל שרוצים לקדם את פניו באחד מהרבנים הראשיים, עם נוצרים עם כיסא גלגלים או נכה כדי לקבל את ברכתו. אני שואל לאן מגיעים הדברים. אם נכון שהוא מראה פנים של נגד אנטישמיות, וזה כבר יוחנן פאולוס השני כביכול סילק את האנטישמיות משורות הכנסייה הקתולית, אבל האם זה באמת גם נכון מתחת לפני השטח? אז בתקופת הקדנציה של האפיפיור הנוכחי פרנציסקוס, הרי היה טקס לא מזמן, לפני כמה שבועות, שבו הם קידשו את פאוס ה-12, שהוא האפיפיור, שכיהן בתקופת מלחמת העולם השנייה, ומבחינתנו הוא שיתף פעולה עם היטלר, כי הוא לא פתח את פיו לסגור את המשרפות של אושוויץ. מה זאת אומרת הם קידשו אותו? מה זאת אומרת הם קידשו אותו? לא הבנתי את המושג. הם הפכו אותו לקדוש בכנסייה, בוותיקן. אז אם זה כך, הם הפכו אותו לקדוש, השאלה היא עם כל... איך אנחנו יכולים להתייחס לכזה דבר ולבוא ולומר, לא, הוא טוב כלפינו, הוא נחמד, הוא... זה הרי החיצוניות הזאת של הנחמדות היא גם כן טקטיקה. הוא שייך למסדר הישועים, זה מסדר פוליטי. זה היה צילני נע מיד אחי, מיד עשיו, או אחי, או עשיו, זה הטקטיקה, או כך, או כך, כמו שציינת. חייבים לסיים הרב ודניאל אסור, אני מאוד מודה לך, ושיהיה לך המשך יום טוב ומוצלח.